Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam Vayed. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווה היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לעוד על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה אם שמעו תשמעו אל מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום, לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. ונתתי מיתר ארצכם ביטוי אורי ומלקוש, ואספת דגניך ותירושך וצהריך. ונתתי עשב בשדך לבהמתך ואכלת ושבעת, הישמרו לכם ונפתי לבביכם, וסרתם בעברתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם. וחרף אדוני לכן ויצר את השמיים ולא יהיה מטר, והאדמה לא תיתן את יבולה, ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה אשר אדוני נותן לכם. ושאתם את דברי אלה על לבביכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לעוד על ידיכם, והיו לטוטפות בין עיניכם, ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כימי השמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת להם ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורתם, ונתנו על ציצית הכנף בתל תכלת, והיה לכם לציצית. וראיתם אותו זכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם ולא תטורו אחרי לבביכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר חציתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת.